שלום לכולם, אני רוצה לאחל חג שמח, שנה טובה לכל אוהדי מכבי תל אביב ולכל משפחת מכבי תל אביב, לכל האוהדים הצהובים, האנשים הצהובים. שנה טובה, שנה של הישגים, שנה של הרבה הזדמנויות, של הצלחה ובעיקר שנה של בריאות. אז לכולם שנה טובה. שלום לכל אוהדי מכבי, רוצה לאחל לכם שתהיה שנה טובה ומתוקה. עם הרבה הצלחות בכל הענפים, במיוחד בכדוריד. אני מקווה שהשנה הזאת שבאה לנו תהיה יותר טובה מהשנה הקודמת. שנה של בריאות והצלחה לכולם, שנה טובה. שנה טובה לכולם. שנה טובה, חג שמח for all our fans. I call them to support us on the games, everyone. אני גם יש לי משהו להגיד. בעזרת השם, שנה הבאה נחגוג ראש השנה, ועד אז כבר ידע עברית, נוכל להכיל לכולם שנה טובה וחג שמח לאוהדים הנפלאים שלנו. ותבואו להודד אותנו, זה חשוב, בואו נמלא את התיכונת, אוהבים אותך. בדיוק. חג שמח, שנה טובה, שנה של הישגים והצלחות, יאללה. שגשוג, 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 שגשוג,